לכם, אמצע היום התוכנית שמביאה לכם את פתרון החלומות שלכם, ואנחנו כאן היום בתוכנית חגיגית אפשר לומר, לקראת ט"ו באב שמתקרב אלינו ממש בצעדי ענק. ביום חמישי יחול ט"ו באב, יותר נכון ביום שישי, אז אנחנו כמובן כאן נתמקד גם בט"ו באב, גם בחלומות שלכם, ואנחנו עם המקובל הרב יצחק בצרי. אז שלום לכבוד הרב. שלום וברכה הרב ניר, שלום וברכה גם לכל הצופים היקרים. הרב, אנחנו רוצים לעסוק קצת במעבר הזה בין תשעה באב לט"ו באב, שאומרים על זה חכמים לא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב. את אבי מורי שאלתי את השאלה הזאת, זו שאלה מאוד חזקה. באמת, איך יכול להיות שביהדות אנחנו רואים דבר מדהים, שאדם בראש השנה, עשרת ימי תשובה, יום הכיפורים בוכה להשם, מתפלל וזועק להשם, ואחר כך מגיע לו חג סוכות, עד כדי כך שהגאון מווילנה אומר שמי שעצוב בסוכות עובר איסור. זאת אומרת, אתה צריך להיות בשמחה הכי חזקה שיכול להיות. הרי לפני כמה דקות יום כיפור ישבת ובכית, עשרת ימי תשובה, סליחות, זעקות לבורא עולם, איך זה נהפך? אבי מורי אומר, תדע לך משהו אחד, מה הסיבה שאנשים עוברים עבירות? בגלל שיש להם חוסר שמחה, עצבות מביאה את העבירות. הוא הדין גם לגבי תשעה באב, מה הסיבה שנחרב את המקדש? בית המקדש נחרב מסיבה אחת, שנאת חינם. היה מריבות, מחלוקות. ומאיפה מתחיל השנאת חינם? כתוב במשנה באבות רבי נתן, כל המשים שלום בתוך ביתו, כאילו משים שלום בכל העולם כולו. כשיש לך שלום בית בתוך הבית שלך, בכל עם ישראל יש שלום בית. אבל ברגע שבבית שלך אין שלום בית, אז כל העולם מלחמות, מריבות, כי אתה רבת עם האישה, היא יוצאת החוצה, היא כועסת על השכנים, השכנים כועסים על החברים שלהם, וכולם כועסים, ואתה גם כועס, ואז נהיה מריבה ונהיה מריבה בכל העולם. זה מקרין בעצם על כולם. מקרין על כולם, וזה גורם לשנאת חינם. אבל ברגע שאנחנו עושים אהבת חינם, אז אנחנו גורמים למצב שנבנה בית המקדש. ולכן חז"ל בגמרא אמרו דבר מדהים, הגמרא אומרת שכל המשמח חתן וכלה כאילו בנה אחת מחורבות ירושלים. למה? ברגע שאתה בונה זוגות, מקריב בבני אדם, עושה שלום בבני אדם, אתה משים שלום בכל העולם כולו. וגם מופיע עוד דבר מעניין, המשנה במסכת פאה אומרת, אלו דברים שאדם אוכל מפירותיהם בעולם הזה, ואחד מהדברים, הבאת שלום בין אדם לחברו ובין איש לאשתו. כשיש אהבה ואחווה בבני זוג, זה פירותיהם אוכל בעולם הזה, העולם מתקיים, הפירות בעולם הזה מתקיים בזכות השלום בית. שזה כשאנחנו רואים שיש מריבות, שלום בית, אפילו מזבח בוכה. למה מזבח בוכה? מה יש למזבח לבכות? המזבח מזדעזע ומרגיש שמתחיל להיות החורבן שלו, חורבן בית המקדש. ולכן התיקון לכל השלושת השבועות האלו, זה התיקון להרבות בחתונות, בשמחות. ואדרבה, עכשיו אנחנו צריכים לצאת לשמחה, לאכול מתוך שמחה, לאכול בשר ושתות יין ולשמח חתן וכלה ולרקוד. וכשאדם מגיע לחתונה צריך לדעת שהתפקיד שלו כמה שיותר לשמח, כמה שיותר לחזק את החתן ואת הכלה. אז ברוך השם, אנחנו ממש מתקרבים לט"ו באב, שזה יום שמח כשלעצמו, אבל אני רוצה לנסות להבין באמת לאותם רווקים שלא מוצאים את הזיווג שלהם, מה הם צריכים לעשות? רבנו הארי הקדוש בספר פרי עץ חיים כותב דבר מדהים, הוא כותב שכל חג וחג יש לו את הספירה שלו. יש חגים שזה נצח ועוד, כגון חנוכה ופורים זה נצח ועוד, חסד, כל חג וחג יש לך את המזלות של עשר הספירות ששורים עליו. היום של ט"ו באב שורה ספירת היסוד, זאת אומרת באותו יום יש השפעה מספירת היסוד. יסוד זה עניין של זיווגים, אז באותו זמן יש את הבניין של בני זוג, לבנות בני זוג. והיום הזה של ט"ו באב הוא יום מאוד קדוש להתחתן, ולכן הרבה דיברנו על זה מקודם, שרוצים באמת לבנות את הבתים, לשמוח ולהתחתן. אבל אלו שלא מצאו את הזיווג שלהם, היום הזה הם צריכים להשקיע ביום של תפילה בבקשה, כמובן לא בעצבות או בצום, אבל זה יום של תפילה. אבי מורי התקין לפני קרוב ל-30 שנה, בכל שנה ושנה הוא עושה בישיבת המקובלים תפילה לזיווג. פשוט באים שם אנשים מהבוקר, והשנה זה התחילו מאחר הצהריים, עד שעות הלילה מאוחרות, פשוט בוכים ומפעלים להשם למצוא את הזיווג. וזה תפילות מיוחדות, זה לא תפילה רגילה, זה תפילה שעורכת כמה שעות. דבר ראשון צריך לדעת מה הסיבה שאנשים לא מתחתנים. אחת הסיבות... רק לפני כן, הרב, הרווקים עצמם צריכים להיות במעמד התפילה הזו, או שהם צורים, יכולים רק נניח לצורך העניין למסור את שמותיהם? מאוד רצוי שיבואו הם בעצמם, ולמה? לפעמים יש עין הרע על הבן אדם. יש הבן אדם כללה, הקפדה. כשאתה בא לשם, עושים התרת כללות. לפני כמה שעות התקשרה לגברת אחת, הייתה מתארחת אצל ההורים שלה, וכשהייתה צעירה הייתה מתארחת אצל ההורים שלה, ויום אחד אבא שלה פנה אליה ואמר לה, הילדים שלך לא מתנהגים יפה. והיא אמרה לאבא מילה חוצפה, היא אמרה לו, אבא, מה ההבדל ביני ובין אחותי? אמרה לה, אל תגיד לי מילה, הילדים שלך בכלל לא שווים כלום. הוא אפילו קילל את הילדים שלו, והיא אומרת, עכשיו הילדים שלהם בני 30 ומעלה ואף אחד לא התחתן.
יש איזה כללה, לפעמים פליטת פשע באדם, הזוהר הקדוש כותב שהשטן ממתין לנו לפעמים לחכות שאנחנו נוציא איזה משהו שיפתח פה לשטן, ואז הוא מתלבש על זה ונותן את ההוראה. אז ברגע שאנשים יש להם איזה כללה, או כל מיני סיבות, פתאום איזה דבר, היה סיפור מחריד מאוד מאוד, היה בירושלים סיפור מחריד מאוד, מחור ישיבה ש-20 שנה לא היה לו ילדים. וואו. הוא היה שבור ורצוץ וכאוב מאוד מאוד, והוא לא ידע מה הסיבה. הוא הגיע לאחד מגדולי הרבנים, והרב הזה אמר לו, תשחזר לעצמך אם מישהו פעם קילל אותך. הוא עושה לחשוב. הוא לא זכר. הוא לא זכר שמישהו קילל אותו. היום אחד הוא נזכר, כשהוא היה בחור ישיבה, הוא היה מתמיד גדול, היה לומד בישיבה ביום שישי בצהריים גם. אתם יודעים שבישיבה ביום שישי בצהריים, כל הבחורים נוסעים לבית, לקחת דברים, לקחת צקיות, אוכל. הוא נסע, הוא היחיד שנשאר בישיבה, אמר לי, אמא שלו, אני רוצה שזה ללמוד, שם במדרש ללמוד. מנקה שהייתה מנקה הבית, בישיבה, הייתה מנקה, הגיעה לישיבה, כרגיל כל יום שישי, אז הוא מצא איזה פינה בית מדרש, וישב שם ולמד. והילד שלה היה עושה רעש, משתולל, הביא את הילד שהיה משתולל. אז היא אמרה, הוא אמר לאמא של הילד, המנקה, אם את יכולה להגיד לילד שיהיה יותר רגוע. היא אמרה, סליחה, אני מנקה פה, ואני פה כל שבוע בשבוע מנקה, ואני אבקש ממך שאת תגידי מה עשינו הילד, כי אני לא יכולה להשתלט על הילד. אמרה, מה פעם שאתה לא יכולה להשתלט על הילד? תגידי לו משפט אחד, הוא ישמע לך, לי הוא לא שמע, אבל את אמא שלו. אז היא אמרה לו, יהי רצון שלך לא יצר גידול בנים. וואו. היא התכוונה במשפט הזה קצת כללה. כאילו אתה, אתה יודע מה, אל תסבול, אתה לא יודע מה זה ילדים שלא לך ילדים, שלא יהיה לו ילדים. השם יחם, אמר לו הרב, תלך תבקש ממנה מחילה. הוא הולך לחפש אותה, הוא מצא אותה בבית אבות, יש לך זקנה מבוגרת, הייתה מבוגרת מעל 90, הוא ממש בכה לפני ביקש מהסליחה, היא זכרה את הסיפור, היא מחלה לו, ואותה שנה הוא נפקד. אז לפעמים אנחנו לא... אחרי 20 שנה. ולפעמים אנחנו לא יודעים מה הסיבה, אז כתוב בספרי הקבלה, וגם בתלמוד זה מופיע עליך, שאדם שקיבל נידוי או כללה, צריכים 10 אנשים שיתירו לו את הכללה. ולכן אנחנו בישיבה עצמה קוראים לרווקים ולרווקות. במקום אבא שלי שנחשב כגדול המקובלים בעולם, הוא עומד יחד עם המקובלים של הישיבה, יחד עם הצדיק רבי יעקב עדס, יחד עם עוד מקובלים בישיבה, הרבה רבנים מקובלים שיש בישיבה, פשוט עושים התרת כללות, מתירים את כל הכללות. אחר כך עושים 7 הקפות מסביב ספר תורה. וברגע שעושים את ההקפות האלו, מסלקים את כל ההפרעות ואת כל מה שנסגר, כל המזל שנסגר, ובוכים ופעים להשם שיצליחו למצוא את הזיווג. וזה מאוד מרגש שאתה רואה שאחרי זה הרבה הרבה אנשים מתקשרים לישיבה, מזמינים אותנו לעשות חופה וקידושים, שמחים, מתרגשים. אז אתם צופים יקרים יכולים להיות שותפים במעמד התפילה הזה שמתקיים בישיבת השלום בירושלים. תלפנו ל-02-591-4444, תקבלו שם את כל הפרטים איך אפשר באמת לעשות את זה, ובעזרת השם הלוואי ונזכה לאחל מזל טוב לכל מי שבעזרת השם יזכה לזיווגו הגון משורש נשמתו. אמן. טוב, הרב, אנחנו נעבור ברשות הרב כעת לחלומות. אולי נתחיל עם החלום הראשון. כותבת לנו צופה, אני חלמתי על סבתא רבא שלי, זיכרונה לברכה, שנפטרה השנה בגיל 95, והיא הייתה אישה צדיקה ומכניסת אורחים. חלמתי שאני עושה טיול קטן ליד הבית שלי, ופתאום אני רואה אותה בזקנותה, אבל ברוח שלה היא הייתה צעירה. ראיתי אותה, היא הייתה נראית טוב, שמחה, ואפילו היא רצה, התחבקנו והתרגשתי, ואמרתי לה, בואי לבית, אמא תשמח מאוד לראות אותך. היא כתפה בסמים או עלי טיבול, אני לא ממש זוכרת, אבל אולי גם הלכנו יחד לבית שלי אחרי שהיא כתפה, ואז נגמר החלום. אשמח לפתרון החלום. גמרא דנה בסוגיה הזאת, אדם שחלם חלום שהמת בא אליו הביתה, מה הדין? הגמרא אומרת, מת בבית, שלום בבית, סימן שיש ברכה בבית. המתים שבאים לנו מעולם האמת, זה סימן טוב. כתוב על רבנו הקדוש שבכל ערב שבת הוא היה מגיע לעשות קידוש בבית לבני המשפחה. עד שזה התפרסם הדבר הזה, הוא לא רצה לפגוע בראשונים, ולכן הוא הפסיק להגיע. אז לפעמים מתים גם באים בדמותם ובצלמם, ממש מגיעים לבתים, זה צדיקים וקדושי עליון. אבל בחלום, כשאדם מת שנבא בחלום, זה דבר גדול מאוד, זה שלום בבית. רק משהו אחד שצריכים לדעת להיזהר, במקרה הזה זה סיפור של חלום מאוד יפה, מאוד אמיתי. מה שכן צריכים להיזהר, אם חלום בא ולוקח מהבית נעליים או סנדלים. השם ישמור, כשאדם חולם כזה חלום, זה סימן שחס וחלילה, סימן שמקרה מוות לא עלינו, ועל זה מקרים כאלה מיד צריכים לעשות צום. צום, אני אומר צום והטבת חלום,
אבל צום אני מבקש, כי אני אפילו נזהר לא לבקש לעשות צומות עד היום, בכל התוכניות, נזהרתי לא להגיד לאף אחד לעשות צום. אבל במקרה שהמת לוקח סנדלים או נעליים, לעשות צום. למה זה מקרה שחמור מאוד, ואני שמעתי על מקרים שאנשים זלזלו בחלומות האלו, והשם הלכם קרה גזרה. אז צריך לדעת, יש חלומות שמאוד מאיימים, וצריכים כן להתייחס אליהם. צריך לקבל את הצום הזה בתפילת מנחה כבר? בתפילת מנחה צריך לקבל את הצום, אבל למעשה אם אדם חלם חלום בבוקר, כשהוא קם מיד הוא צם. אז יצום מיד. לא יצום מיד הוא צם, אבל אם אדם השתעה ולא צם, והתחיל לאכול, יותר כך לשאול את הרב, אז למחרת שהוא צם, שיקבל את עצמו במנחה. יקבל את עצמו במנחה. טוב, נרשות הרב נעבור לחלום נוסף. יש לי חלומות מוזרים מדי פעם שאני שומעת קולות רעים שצועקים לי באוזן כמו השטן, וזה נשמע קול שבא לקחת אותה, היא כך מתארת אותה צופה. אני יודעת שאני בחלום מנסה להתעורר בכוח ואז מצליחה. חלומות שאנשים מפחדים לקום, מפחדים להתעורר, יש להם איזה משהו שקולות, פחדים, זה סימן שבאדם חי בחרדה. או סימן שיש מישהו שמפריע לו. מה שחשוב מאוד לחיות בקדושה, בטהרה, זה על ידי טבילה במקוואות. אני לא יודע אם זה איש או אישה. אם נגיד זה איש, נגיד איש, להקפיד ללכת למקוואות כל יום, ללכת למקווה, לפחות ללכת פעמיים בשבוע, אני אומר. למה המקווה הוא מזכך את האדם, מנקה את האדם, מסלק מעליו את כל הקליפות ואת כל החיצונים שיכולים להתחיל אותו. בעיקר ילדים קטנים, באים להם כל מיני חלומות מפחידים ומבעלים. הרבה הורים צועקים על הילד, אומרים, אל תפחד, אין לך מה לפחד, אין לך כלום. אני מטיל את האשמה על ההורים. למה? היום יש הרבה ספרי מתח, סיפורים שלא שייכים בכלל לדברי תורה. אמנם יש להם קשרות, יש להם כל מיני בדסים, אבל זה סיפורים שמביאים את הילדים לכל מיני פחדים. נחטף הילד, נעלם הילד, באו שודדים, באו מחבלים, באו כל מיני סיפורים. כן, לא דברים שתורמים לחינוך שלהם. ואנחנו תמיד, זוכר שהיינו צעירים, היינו תוקפים את העולם החילוני. שהעולם החילוני מראה סרטים, אימה ופחד, וזה גורם נזק לילדים. ופתאום אנחנו היום, את הספרונים האלה, מה שנקרא קומיקס, ושם מופיעים כל מיני סיפורי עלילות ודברים איומים ונוראים, וזה גם לילדים פחדים, שהם לא יכולים לשאול דמיונות, או כל מיני קולות של סטנים, כל מיני דברים, זה הרבה מאוד דמיונות, ואני שמתי לב שאבי מורי, בהרבה מקרים כאלו, שמגיעים אליו סיפורים כאלו, הוא אומר להם, חבר'ה, זה רק דמיונות, זה רק דמיונות. אז על פי רוב החלומות האלה, זה בא מדמיונות, מסיפורים של מטר שקרו, גם הסיפורים של השואה. אני אומר, לא כדאי להשמיע לילדים דברים מהסוג הזה, כי הם בכל זאת רוצים ללמד אותם קצת. צריך לדעת מה עברנו בשואה. תשעה באב, קראנו את זה יפה מאוד, די. סיימנו תשעה באב, לגנוס הספרים לשנה הבאה. אני כל שנה ושנה, ביום תשעה באב, אף על פי שאני יש לי הרבה עומס של שיעורי תורה, ברוך השם גם השנה זכיתי לתת כמה שיעורי תורה ביום הזה, יום תשעה באב, אבל אני משתדל לקרוא סיפור שניים על השואה. למה זה גם נותן לך איזו משמעות? מהי חורבן? מה המצב הזה? מה עברו יהודים שחיו איתנו, שהם חיים איתנו עד היום? איזה סבל, איזה צער, איזה כאב. אתה יודע מה, אני קצת נזכר עכשיו שהשנה נפרדנו מאחד מגדולי עולם, האדמו"ר מקאליב, שהיה יהודי שעבר את השואה, יהודי שסיפר לי, אני הייתי אצלו בחדר, ושאלתי אצלו. היה זועק שמע ישראל, הזעקה שלו זכורה לכולם. ואני הייתי אצלו בחדר וראיתי את הבכי שלו, את הכאב שלו, את הצער שעינו אותו, וממש הרגו את כל ה... הרגו את כל הרוח והנשמה שבתוכו, והוא התרומם חזרה, והוא היה תמיד בוכה את זה ומבכה את זה וכואב את זה. זה לא מתאים לך שם, לא לקרוא את זה ולא לתת סיפורים מרתקים. אני הייתי, זכיתי להיות בסיום השס של בחור בגיל 13 שסיים את השס. שאלתי את האבא, איך הבן שלך זכה לכזה דבר? אומר לי, הבן שלי לא קרא אף פעם סיפורי אלף לילה ודיילה, מה שנקרא סיפורי מתח וסיפורי דמיונות. הילד שלי, הבאתי לו ספרי מחניים. אני לא עושה להם פרסום עכשיו, אבל זה חשוב לדעת את זה. ספרי מחניים זה ספרים על כל האגדות של השס. כל הסיפורים של השס. הילד שלי קרא את כל ה-120, אולי יש היום כ-200 ספרונים, 120 ספרונים. הוא אחר כך קרא כל הסוכה חמנו, את כל סיפורי חז"ל על תלמוד. כל הראש שלו תמוד בו דברי תורה כל החיים. אז גם הוא אהב ללמוד תורה, אז הוא כבר נכנס ללימוד לתורה, כבר נכנס לחשק בלימוד לתורה. וכשאתה מכניס לספר סיפורים ילדים על כל מיני טיסות ומטוסים ודברים, מה אנחנו דורשים הידע? שום דבר. שום דבר, שום דבר רוחני. זה הייתה הזעקה בדורות הקומיים. אנחנו שואלים, מה קרה הדור הזה יידרדר כל כך הרבה? רבותיי, הספרונים, אני גם מכה על עצמי, גם על עצמי אני מכה, שלפעמים אני, כשבהתחלה,
שהתחייצו הספרונים האלו, קניתי אותם לילדים הצעירים שלי האחרונים, וראיתי שבאמת הספרים האלה מרתקים אותם, אבל פתאום אני מתגוננתי, גם אצלי הבית, ראיתי שאחד הילדים הקטנים התחיל להתעורר בלילה מפחדים. לקחתי את כל הספרים, הוצאתי אותם הבית, הבנתי שהספרים האלו זה מה שגורם לכל הנזקים הרוחניים והנפשיים של הילדים שלנו. טוב, אז הנה, מכאן גם באמת למדנו שיעור חשוב בחינוך, בנושא הזה של החינוך, וזה דווקא מהחלום ששלחה לנו הצופה, או הצופה, קשה לנו לדעת מי, במי מדובר. אנחנו נעבור ברשות הרב לעוד חלום, מיד לאחר מכן נצא לאתנחתא מוסיקלית, לכבוד ט"ו באב. אבל קודם לכן עוד חלום נוסף, כותב לנו, תכף נראה אם זה צופה או צופה, חלמתי בלילה שבין מוצאי שבת לראשון על תאונת דרכים, שהיו שם משפחה שלמה שנהרגה לא עלינו. יכול להיות שביום שישי שמעתי ברדיו על תאונות דרכים, אך זאת לא הפעם הראשונה שאני חולם על תאונות. אני רואה בחול שתי דודות שעומדות שתי דודות שלו שעומדות ומסתכלות על התאונה, אחת חיה שתיבדל לחיים ארוכים, השנייה לא, היא נפטרה לפני שנה וחודש מהמחלה הידועה לא עלינו. במהלך החלום הגיע אליי אדם לא מוכר מהחיים שלי, שהראה לי עיתון עם תמונות בני משפחתו, ואלו היו ההרוגים בתאונה, והוא שעה בחול בזמן התאונה, וביקש ממני ושאל האם אלו הופיעו בתקשורת כהרוגי התאונה, והיה לי קשה וכואב לענות לו כן. עוד כותב, ונוסף, חלמתי שאני רואה אריה, לא חשבתי עליו ביומיום וחלם. בוא נעצור שנייה כן. אחת. תראה, אנחנו לא נעבור על כל החלומות שלו. כן, כי יש לו פה כמה חלומות שזה לא, אני רואה שמצאים פה כמה באמת. אני תמיד חושב תמיד שנשתדל לשים לב שאנשים שולחים הרבה חלומות שהיה להם, זה גם אנשים מדומיינים. כי אגב, אני רוצה להגיד לכם לכל הצופים, חלום אמיתי זה חלום שבא לך, איך אומרים, וואו, זה החלום שהפחיד אותך ואתה רואה את כולך, אין כל יום כאלה חלומות, חלמתי על זה וחלמתי על זה, זה דמיונות של אנשים, וצריך לדעת משהו אחד, חלום, אתה מרגיש באמת אם הוא חלום אמיתי או לא חלום אמיתי. אז אני כאן, באמת, אני לא פסיכולוג, ואני לא עוסק בפסיכולוגיה, אני עוסק בעזרה לרוחנית, לפתרון חלומות, כמו שהסבא הקדישה שלי, המקובל הרב דפתאי היה עוסק. אבל בכל אופן, אני פוגש כל יום מאות אנשים, ואני קצת מבין בנפש האדם, ברוך השם, מתוך הפגישות שיש לי כל כך הרבה אנשים, אז אני אדבר איתו הפעם באופן פסיכולוגי על החלום הזה. אוקיי. תדע לך, חלום שאדם חולם על תאונת דרכים זה סימן שהוא... יש פה משמעות. מה זה המשמעות של תאונת דרכים? תאונת דרכים, זאת הכוונה היא, שאדם מפסיק את החיים שלו לרגע. השם ישמור, כשאנשים שלהם תאונת דרכים, זה אנשים שנחתך להם החיים, שלא נדע מצרות, אבל כל מי שעובר תאונת דרכים, הוא יודע שתאונת דרכים זה קטע לו את כל החיים. זה פתאום, הוא לא נמצא איפה שהוא היה לפני זה. השם ישמור, הוא נקטע לו הרגליים. או שהוא נמצא בית חולים כמה חודשים. המשפחה לא עובדים, אף אחד לא עובד. בקיצור, החיים האלו משתנים מהקצה לקצה, חס ושלום, תנחים שגם נהרג מישהו, ובמקרה הזה שהוא מספר גם שנהרגו. כן, יש פה משהו מתאר, יש פה לפי הדודה. אז הסיפורים האלו זה דברים שמראה שאדם נקטע לו החיים. האדם שברגע שנקטע לו החיים זה סימן שהוא לא מרוצה ממה שיש לו. הוא מרגיש שכל מה שהוא עושה לא מצליח לו והוא כל נעצר לו. וזה אדם שיש לו בעיה. הוא צריך פשוט לבדוק מה הוא עושה, מה הוא לא מרוצה, מה הוא כן מרוצה, למה הוא רוצה כאילו לעזוב את העולם, כאילו להגיש שהוא מיואש, כאילו נגמר לו הכל, הוא עשה הכל. כזה מקרה, באדם צריך לעשות הבחנה אצל אנשים שעוסקים בתורת נפש האדם. אגב, אני לא כל כך ממליץ תמיד ללכת לפסיכולוגים, כאן אני ממליץ ללכת לאנשים שעוסקים בתורת נפש האדם, כי הפסיכולוגים מטבעם, על פי רוב, הם מחזירים את האדם אחורה. תמיד צריך ללכת קדימה, אבל אני לא אומר את זה בכללות. ללכת לאנשים שמבינים בתורת נפש האדם, להתעסק עם זה, להבין את זה, מה הסיבה שהאדם הזה מרגיש, איך אומרים, שנקטע לו החיים פתאום. זה הסיבה, וגם החלומות האלה שהוא ממשיך הלאה, אריה, זה חלום שהוא רוצה לפרוץ לאיזה מקום, שהוא אריה, זה סמל שאדם שרוצה לצאת מאיזה מקום, להתגבר, להצליח. אז הוא גם מרגיש שזה משהו שהוא נמצא באיזה מקום והוא רוצה להתרומם. אבל זה חלומות של הכל מהכוח הדמיון שלו, כך שהייתי מבטר והייתי מדלג את שאר החלומות שלו. טוב, אז אני חושב שהצופה שלנו קיבל את הפתרון לחלום. אנחנו ברשות הרב נצא כעת לאתנחתא מוסיקלית, ט"ו באב לפנינו, זה יום שמח וגדול, אז אני חושב שאולי נעשה אתנחתא מוסיקלית עם אחד השירים לכבוד ט"ו באב.
ואף על פי שהתמהמע לא התייאשנו וגם לא הפסקנו לקוות ואף על פי שהתמהמע כל כך הרבה תפילות, כל כך הרבה דמעות למרות כל הצרות ועול הגלויות הלב פועם עוד בתפילה מתוך האפלה אל אור הגאולה עוד לא עבדה ישבנו הרב ברוך השם שמחה כמו שאמרו חכמים לא היו ימים טובים לישראל כתוב באב ואנחנו מרגישים את זה כבר בשמחה בשבוע שעבר שמענו את הצלילים הווקליים עדיין ככה את הצער והנה ברוך השם עם ישראל מתקדם קדימה כמו שאמר הרב מקודם אני חייב להגיד לך שהערב ברוך השם אני זוכה לחתן זוג בחיפה ואני מרגיש שברוך השם אני יהיה שותף היום בערב לעוד בניית בית ועוד שמחה ברוך השם ברוך השם, ברוך השם. אז אנחנו ברשות הרב נמשיך לעוד חלום, ניגע בעוד חלום, כותבת לנו בחורה. אני בחורה בת 31, רווקה, הלילה חלמתי חלום שאני, אמא שלי ואחיי נוסעים ברכב נסיעה על הרים ומקומות צרים. באיזשהו שלב ירדנו מהרכב והתחלנו לרדת הר. כשאני יורדת את ההר אני רואה מולי רכב שתלו עליו לייבוש פרוכת של ארון קודש בצבע כחול. הרכב נסע והפרוכת נפלה על החול, רצתי לכיוון הפרוכת, הרמתי, חיבקתי ונשקתי אותה. הסתכלתי על המילים שכתובות על הפרוכת והבנתי שהפרוכת כנראה נתרמה על ידי מישהו מסוים שהביאו אותה על ידי חסידים. ואז התעוררתי. מה משמעות החלום? כתוב בחז"ל, העולה באר עולה לגדולה. השם ירחם, אדם שיורד, זה סימן לא כל כך טוב.
אני אפתור לה לטובה, שבזאת השם שהיא נשקעת פרוכת, שבזאת השם היא לה ברכה, זכות התורה הקדושה תגן באדר. אמן. אבל גם פה הפרוכת נפלה וכל הדברים האלו, אני מתנצל, מתנצל מאוד מאוד, אני נזהר לאורך כל התוכניות לדבר רק דברים טובים. יש פה עניין לעשות עטבת חלום, יש פה עניין לעשות תפילה מיוחדת בשביל הרווקה הזאת, גם שתבוא לתפילה לזבוק שאנחנו עושים בישיבה, שתבוא היא בעצמה, לא להתעצל, לבוא בעצמה להתפלל להשם, לא לסמוך על דברים ככה דמיונות. ירידה במקומות צרים, החיים לא פשוטים בשבילה. יש לה הרבה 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 דברים שצפוף לה ולא כל כך נוח ולא מסתדר. וכל הדברים האלה זה לא כך, היא לא כל כך נמצאת בתקופה כל כך טובה. היא חייבת הרבה הרבה תפילות, הרבה הרבה שמיים. אין לי ספק שזכות אבותי הקדושים והתפילות של אבי מורי בוודאי יעזרו לה שתזכה להיות תחת החופה בקרוב. אמן. טוב, אז במחלט הצופה קיבלה את התשובה, והיא כמו שאמר הרב, גם לעשות הטבת חלום וגם יכולה להגיע למעמד התפילה בישיבת השלום בירושלים. אם הצופה רוצה לברר קצת יותר מתי זה מתקיים, אז מספר הטלפון בישיבה 02-591-4444. ובאותה הזדמנות אנחנו נספר לכם הצופים שאם אתם רוצים להזמין את הרב המקובל הרב יצחק בצרי לחוג בית אליכם הביתה, להתחזק, לקדש את הבית, לחזק עוד ועוד אנשים, אתם יכולים לטלפן ל-073-222-1240, 073-222-1240. אני חוזר פעם נוספת, זה מופיע כעת גם על המסך, 073-222-1240, זה מספר הטלפון. ברשות הרב נעבור לחלום נוסף שאותו קיבלנו גם כן באמצעות עמוד הפייסבוק. כותב לנו צופה, צופה, תכף נראה לפי הכתב. החלום הראשון, שתי חלומות, מדובר כאן בשתי חלומות. החלום הראשון שהיה זה שאני נופל מהמיטה, נשכב על הרצפה, מרים את הראש שאני שוכב ויוצא ממני מהריאות, ואז זה מגיע לגרון, גוש ירוק, זה יצא לרצפה, כאילו יצאו לי אחד גדול ואחד קטן. החלום השני שאני נמצא בדשא שליד הבית, בעטתי בכדור צהוב לכיוון חתולה שחורה, ואז החתולה רצה לכיוון שלי במהירות, במהירות מפחיד, והפרצוף שלה גם נהיה מפחיד, באה לכיוון הרגל שלי ולקפוץ עליי, ופשוט לא עשתה לי כלום. היא המשיכה קדימה ואז ראיתי אותה שוב באותו מקום, ובנוסף היו שם שני קופים, גורילות מוזרות, כאילו שהתקדמו לכיוון הבית שלי, ואני בורח מהחתולה והקופים בורחים ממני. אני באתי לכיוון להתקדם לכיוון הבית שלי, ובכלל פחדתי גם שהקופים לא ילכו לכיוון הבית. בסוף קוף אחד פנה ימינה, קוף שני שמאלה, וראיתי שהם מפחדים ממני, ואז המשכתי ישר לכיוון הבית שלי. וזהו, זה נשמע דווקא הרב כמו משהו באמת דמיוני. השאלה אם יש לו משמעות כלשהי. הטבת חלום. הטבת חלום? וואו. הנפילה, עוד פעם שוב, נפילה, ירידה, כל דבר ודבר זה לא טוב, זה ממש לא טוב. כדי לעשות טבת חלום, אם הוא מרגיש שבאמת החלום הזה יש בו משמעות, כל הסיפורים האלה, חתולה שחורה, גם הגמרא אומרת על חתולה שחורה שזה דבר לא כך סימן טוב. כשחולמים אותה או כשרואים, כי יש גם אולי, אני לא יודע אם זה אמונה תפלה, לראות, יש כאלה שרואים חתולה שחורה, יורקים, יש בזה משהו? לא, זה... אני מעדיף לא להיכנס כך נושא הזה, כי זה נושא שצריך לדבר עליו פרופן אישי. אני חושב, אני פעם אחת שמעתי מישהו שדרס חתולה והוא בא אליי בוכה ואמר לי, הרב בצרי, אמרו לי שמי שדרס חתולה 7 שנים, שנות רעב. וואו. כך אמרו לי, למה יש לחתולה 7 נשמות? זה ממש לא נכון. צריך לזה לא לדרוס חתולה. ואצלנו אומרים בבית, מי שדרס חתולה יכול להרוג בן אדם. אדם שדרס חתולה, צריך להבין שאם הוא לא ישם לב ודרס חתולה, סימן שהוא גם יכול להרוג ילד. הוא צריך ללמוד לנהוג יותר בזהירות וזרזות. אבל ודאי שזה לא, אין איזה שום משמעויות, אבל אני חושב שחלומות כאלה של אדם רואה את עצמו בנפילות וכל מיני דברים כאלו משמעותיים, אני לא חושב, הוא רואה פחדים וכל מיני מזיקים שרוצים להזיק לו וכל מיני גורילות למיניהם, דברים כאלו. מאוד חשוב שיעשה חשבון נפש, דווקא עכשיו, דווקא שעכשיו בא לו החלומות האלו, דווקא לקראת חודש אלול, זה הזמן לחשוב איך לעשות חשבון נפש, איך לתקן את האבונות, איך לחשוב בתשובה שלמה, כולנו זקוקים כמה שיותר תשובה. טוב, אז הטפת חלום בהחלט וחשבון נפש, כמו שאומר המקובל הרב יצחק בצרי. אז לפני שנעבור לחלום נוסף, נצא לכתבה שהכנו במיוחד עבורכם, הנה.
במוצאי תשעה באב יוצאים עשרות אלפי בחורי הישיבות ואברכי הכוללים לחופשת בין הזמנים. חופשה של שלושה שבועות, אבל מה זה בעצם בין הזמנים? הזמנים, מה זה אומר בעצם? אנחנו מכירים, יודעים שבין הזמנים זאת חופשה, אבל מה פירוש המילים בין הזמנים? דוד המלך אומר, במתים חופשי. אצל יהודי בן תורה אין את המושג חופש. חופש זה מתאים לאדם שנגמר, נפטר מן העולם, עכשיו חופש יש לו. יהודי אין אצלו חופש. למה? כי אדם לעמל יולד, הוא בא לעולם הזה בשביל להתקדם. לא חייב בשביל להתקדם לעבוד קשה ולהזיע, אפשר גם להנות ולהתקדם. אז יש לנו זמן שיושבים ולומדים בו בעמל גדול, ויש זמן שנשארים באותו מקום, אבל בצורה הרבה יותר נכוחה והרבה יותר שלווה, איך שאומרים מורידים לחץ. אבל בכל זאת, למה זה נקרא בין הזמנים? למה זה לא נקרא חופשה, חופש הגדול? למה בין הזמנים? מה זה אומר? כשם שיש עונות בשנה, קיץ, חורף, סתיו, אביב, ככה גם יש בעולם הישיבות זמנים. יש זמן חורף וזמן קיץ. זמן אלול, זה זמן שמשקיעים בו. בחורף זה שישה חודשים, בקיץ זה שלושה חודשים. זמן אלול זה חודש אחד. אלו זמנים שאנחנו משקיעים בהם כל פעם, במינון שלו, את סדרי הלימוד בצורה מאוד מכוונת ומאוד מסודרת. בין הזמנים זה פשוט מאוד בין הזמנים, בין החורף לקיץ, בין הקיץ לאלול, שבו אנחנו בעצם קצת נופשים, משתחררים, נותנים ככה את הזמן ללמוד מה שאנחנו רוצים, דברים מעניינים יותר. תורה היא מים, אבל תורה היא גם אש. תורה זה לאור, להחזיק בין הרצון והשום, להאמין שזה אני מסתכל כאן על כל כך הרבה אנשים שיושבים ולומדים, ואני שואל את עצמי, רגע, יש לכם עכשיו חופש? צאו, תטיילו, תסתובבו, באים בכל זאת לבית המדרש, יושבים, לומדים, למה? רבי ניר היקר, נראה לך שאנחנו לא מטיילים, מטיילים הרבה יותר ממה שאתה חושב. אוהו, איזה צימרים מחכים לנו בצפון, אבל בזמן שאפשר, בזמן שאנחנו יכולים לתפוס, זמן קבוע, יושבים ולומדים ונהנים, כי אי אפשר בלי זה. החופשה האמיתית זה לשבת וללמוד וליהנות. חייב להתפרק, בקדושה אבל, בשמחה, יחד עם בורא עולם. רבי ניר, על המושג קמפ שמעת? מה זה קמפ? קמפ זה אחד מהדברים הנפלאים, שאם היית יכול להחזיר את גלגל הזמן אחורה, מובטחה לי שהיית עושה את זה. בתור בחור, נער, בן 16, 17, 18, אפילו 21, הישיבה, אחרי תשעה באב, כולם ביחד מתגבשים, נכנסים לתוך אוטובוס ויוצאים להרי הצפון לשבוע של חוויה מדהימה. שבוע של גיבוש החברים ביחד. את שעות הבוקר הם מנצלים ללימוד תורה, באחווה, בשמחה, כולם ביחד, ובמשך שעות היום יוצאים לקייקים, לטרקטורונים, לחוויות מדהימות ומגבשות ומיוחדות שרק בני התורה יודעים לעשות אותם. אז מסתבר שבסופו של דבר מרוויחים גם את העולם הזה וגם את העולם הבא. את האמת, שחוץ מהעולם הבא, אני מדבר רק על העולם הזה בינתיים. העולם הזה נהפך להיות הרבה יותר נוח, הרבה יותר כיף, ואני אסביר לך למה. כשאתה לומד תורה, אתה מבין שאתה בר מזל, שאתה יכול ליהנות כל שנייה בעולם הזה. אז אני רוצה רק להבין שהבנתי נכון, בין הזמנים זה בעצם התקופה שבה קצת מורידים הילוך, אבל לא עוזבים ולא זונחים את לימוד התורה. יש לימוד, אמנם קצת יותר מצומצם, אבל מאידך גם משקיעים המון המון במשפחה. התא המשפחתי זה הדבר הכי חשוב לנו. התורה ציוותה אותנו להשקיע בו הכי הרבה שאפשר. בסופו של דבר, בסוף היום, אתה מגיע לבית, אתה חייב שהבית הזה יהיה מרופד באהבה, מרופד בהבנה, בשמחה. וזה מה שאנחנו עושים, זה הזריקה בעצם למשך כל השנה. נותנים לאישה, לילדים, שמחה, אחווה, עושר. יוצאים כולם ביחד, קונים, מטיילים, נהנים. אבל אף פעם אסור לנו לשכוח את בורא עולם שנמצא איתנו בכל שלב, בכל מצב, בינך לבין אשתך, בינך לבין הילדים שלך, בינך לבין עצמך. הילדים, אני חושב שזאת חוויה מאוד מדהימה אצלהם, שהם מסוגלים לשבת עם אבא שהוא כל כך עסוק בבין הזמנים, הוא יושב כל כך נינוח, וזהו הזמן המתאים ביותר בשביל לשמוע את הבן שלך שעה, שעתיים, אפילו ארבע שעות. זה בעצם סלוגן שאפשר לומר עליו, בין הזמנים למען הילדים. מדהים, סוף כל סוף עשית לי סדר, ועכשיו אני מבין מה זה בין הזמנים.
תקופה שבה בעצם לומדים בהילוך נמוך, אבל בכל זאת מרוויחים גם עולם הזה, בעיקר כמו שאמרת, עולם הזה, גם לימוד תורה וגם נהנים ומחדשים כוחות, וזה מה שכתוב בפסוק, אם דומני וקובעי השם יחליפו כוח. אמת ויציב. הרב דוד פריאוף, אני רוצה להודות לך, תודה רבה. שבנו עליכם הצופים, הנה הכתבה שצפינו בה, כבוד הרב, אנחנו לפני שנעבור לחלום, אני רוצה רק להזכיר לצופים שלנו, הזכרנו כאן שני דברים, גם מעמד תפילה לזיווג, כי ידוע שטו באב הוא מיוחד מאוד לזיווגים, אז יש את ישיבת השלום בירושלים שעושה את מעמד התפילה, ולשם אתם יכולים לטלפן כדי לברר קצת יותר מתי זה מתקיים, 02-591-4444, ולחלופין דיברנו גם על הנושא של חוגי בית עם המקובל הרב יצחק בצרי, שגם לשם אתם יכולים להתקשר ולהזמין את הרב, ותזכו שהמקובל הרב יצחק בצרי יגיע אליכם הביתה. מספר הטלפון שאליו אתם יכולים לטלפן הוא 073-222-1240 וגם מי שרוצה בתי כנסת במלחל כן. הרביעית, מקומות כאלו גם בהחלט. אפשר בעזרת השם אפשר להתקשר לטלפון הזה 073-222-1240. אז אנחנו נעבור ברשות הרב לעוד חלום. לי קוראים יפה. לפני תקופה ארוכה חלמתי ביום שבת בבוקר בשעת הנצח חמה שהגיע משפחה עם ילד קטן כבן שבע לשכנים שלנו לשבת שחגגו שבת חתן בר מצווה לבנם. הילד היה לבוש כולו לבן ועמד במרפסת ביתם בקומה הרביעית, ופתאום נפל מקומה רביעית לחצר הבניין ומת. הזדעזעתי מהחלום כאשר קפצתי מהמיטה שטופת זהה ובוכה. בעלי שאל אותי מה קרה, ממה נבלת, וסיפרתי לו במילים האלו. הגיע אורח, ילד בן שבע לשכן, היא אמרה לבעלה את שם השכן, וקפץ מקומה רביעית ומת. הכל נשכח, לא סיפרתי לאף אחד כלום. לאחר שבועיים בדיוק ביום שבת בשעה 5 אחר הצהריים אני מגיעה עם הילדים שלי לביתי ואני רואה אמבולנס ליד ביתי וילד קטן לבוש כולו לבן מונח מחוץ לאמבולנס ומנסים לעשות לו אחיה. בדיוק כמו בחלום. מדהים. הייתה המולה גדולה של ציבור, ממש צמרמורת. הייתה המולה גדולה של ציבור, הסתקרנתי והתקרבתי לראות וראיתי את הילד הזה. נזכרתי אותו בחלום. כן. נזכרתי שהוא מוכר לי מאוד ולא זוכרת מאיפה. נכנסתי לביתי ואז בעלי אומר, הוא מזכיר לי שהילד הזה הוא אורח שהגיע לשכן שאמרתי את שמו לבעלי בזמן החלום. ואכן הגיע עם משפחתו לשבת בר מצווה של בין השכנים. ומה שחלמתי לפני שבועיים התקיים. אני ובעלי היינו מזועזעים, איך ראיתי מראה כזה בדיוק לפני שבועיים. וכן, זהו הילד שחלמתי עליו, השאלה איך ולמה הגיע אליי בחלום, החלום הזה, שזה ממש נבואה. והאם הייתי צריכה להטריע ולספר את החלום הזה לשכנים? דבר ראשון, מאוד יוצא לנו הרבה מאוד שם. זה האמת, זה ממש מצמרר. זאת אומרת, בוא נסכם את הסיפור של החלום. הסיפור של החלום זה שהאישה הזאת מספרת שהיא חלמה חלום שאחד השכנים שלה יקרה אסון בבית שלהם, איזה אורח שיבוא ויפול. סופו של דבר שזה קרה, והילד הזה נפל ונפצע, ולא יודע מה שקרה בסוף. אבל מה שקרה, שקרה אסון כפי שהיא ראתה בחלום. ממש נבואה. השאלה שלה, האם הייתה צריכה להגיד זה לשכנים? השאלה שלה, גם מה הייתה צריכה לעשות? והאם היום מצפונית, מה שהיא לא עשתה, מה היא צריכה לעשות תיקון בשביל הדבר הזה? יש פה שלוש שאלות. השאלה הראשונה היא הייתה צריכה להגיד לשכנים. אנחנו מוצאים הרבה מאוד אנשים שחולמים חלומות על אנשים, ואנחנו גם לא יודעים מי חלם עלינו. אוקיי. רק חלומות טובים. אמן. מה שהתפקיד שלנו, בכל פעם בשבוע, נזכרתי זה כמה פעמים בתוכניות, להגיד את התאוות חלום בברכת כהנים כל שבת. ריבונו של עולם, חלום חלמתי ואני יודע מהו. בין שחלמתי על עצמי, בין שחלמו עליי אחרים. זאת אומרת, אני גם אומר על מה שחמו על אחרים שאני לא יודע, מה שחמו אחרים עליי. זאת אומרת, אנחנו פעלים על זה. הטבעת חלום, כל אחד צריך לעשות, כולל גם מה חלמו על אחרים. זאת אומרת שבעצם הטבעת החלום הזה הוא מטיב, גם אם הוא חלם לא לטובה, גם מישהו אחר שחלם. זה מתהפך לטובה, כן. גם מישהו אחר שחלם. כן. עכשיו הבעיה היא שאנחנו גם לא יודעים מה חלמו עלינו, אנחנו עושים הטבעת חלום בכלליות. כן. וברכת כהנים זה זמן של שפע של ברכה. שניסים ונפלאות שיורדים באותה שעה, כל מה שאדם מבקש, יש לו ישוע, בשביל זה בקרת כהנים, יורד את השכינה על הידיים של הכהנים, ולכן יש עניין מאוד מאוד באותה שעה, להיות ברצינות, להקשיב לברכת כהנים, והברכות האלו, זה הברכות הכי חשובות שיכולות בעולם, אין כמו ברכת כהנים, גם כשאני מברך יהודי שבא אליי, אני שם את היד אחת, אני מברך אותו ברכת כהנים, אני לא יכול לשים שני ידיים, כי לפי ההלכה, רק לכהן מותר לשא כפיו. כן. ישראל עשו לו רק יד אחת, אני שם, אבל אני מברך אותו ברכת כהנים, כי ברכת כהנים מצוי שם הרבה הרבה דברים
דברים עמוקים מאוד, צדות עליונים, יש בזה שמות הקודש, יש בזה דברים נפלאים ביותר, שמי שמבין בזה, הוא יודע שזה הדברים הכי חזקים שיכול להיות שכלול בו כל הברכות כולם. אז באותה שעה כשאדם מתפלל להשם על החלום, שיהיה לו חלום טוב, ושהחלומות יהיו טובים, שתפכו יהיו טובה, זה מתקיים. ולכן תפקידם שכולנו כאנשים שומרי תורה מצוות בכל שבוע ושבוע להגיד על תיבת חלום. עכשיו הגברת הזאת היא הייתה צריכה להגיד לאנשים האלו. לרוב אין מה להגיד, כי הפירום אנשים לא יאמינו לך. אבל אם אתה יודע שאנשים האלה כן יסמוכו עליך ומכירים אותך וקרובים אליך, צריך להגיד. אני היה לי מקרה שחלמתי חלום, ביום אחד חלמתי חלום על איזה יהודי שהוא יהיה חולה במחלה, לא עלינו. ואמרו לי בשמיים שהסיבה שהוא יהיה חולה בגלל שיש סיבה כך וכך, חלום שאשתו נהגת לא בדרכי על הכיסוי ראש הנכון. ואני סיפרתי את זה לאבי מורי. אבא שלי אמר לי, אל תגיד לו, אתה מתחכם את זה, כולו הוא יקבל את מה שאמרת. זה היה לפני הרבה שנים. באמת היהודי הזה קיבל נהיה חולה. אמרו לי בחלום שבסופו של דבר שהוא יתרפא גם, כי הוא שקדם בתורה וזכות התורה תגן בעדו, באמת הוא יתרפא אחר כך. והיה לי מאוד צער מזה, אבל אבא שלי אמר, תראה, לפעמים עדיף לא להגיד מאשר להגיד, כי אם האדם לא יקבל את זה יותר גרוע. אז צריך לבדוק טוב טוב, האם צריך להגיד או לא צריך להגיד. אבל ודאי שהיא לא עשתה טוב, מה שהיא לא תקנה את הדבר הזה, שהיא לא עשתה תיבת חלום במקרה הזה הנביאים. ובאמת פה היא צריכה לשוב בתשובה שלמה על מה שהיא לא הבינה את המשמעות של החלום. מה היא מפסידה שהיא לא עשתה תיבת חלום? אני מבין שיש הרבה נשים שלא הולכות לבית הכנסת. גם על זה אני מאוד מאוד לא מבין את הדבר הזה. כל אישה יכולה למצוא את הזמן בשבת הבוקר ללכת לבית הכנסת. עם הילדים, הילדים הקטנים יוכלו לשמור על הגדולים. כמעט כל אישה יכולה לבית הכנסת. אין דבר כזה שאישה לא הולכת לבית הכנסת בכלל. הסבתות שלנו עליהם השלום היו כל החיים שלהם בבית הכנסת. היום אישה מינימום פעם בשבוע להגיע בית הכנסת. מה קרה בשבת בבוקר להגיע בית הכנסת? אצלנו הספרדים נפרד, זה היה דבר שנהוג מנה ידוע, ליל שבת, שבת הבוקר קוראים בית הכנסת. אני אומרת, אצלי הבית, אשתי היקרה בלעין הרע, כל שבת ושבת הולכת לכותל המערבי על בית הכנסת. אם אנחנו לא הולכים לכותל, שבתות שאבי מורי מתארך אצלי, אז אנחנו מפעלים בשבת המקובלים, בשבת השלום. אז באותה שבת היא הולכת לבית הכנסת הסמוך להתפלל, כי עם הכוונות זה במשך 5-6 שעות תפילה, אז היא הולכת. אבל אין כזה דבר שאישה לא הולכת לבית הכנסת להתפלל. אז אם היא נמצאת לבית הכנסת כבר והיא שומעת ברכת כהנים, מה יותר טוב מזה שבברכת כהנים היא תגיד את התיבת חלום ויהיה לה ישועה. אז באמת אולי זה הדבר הזה שקרה, שתקבל את מה שאתה בתשובה, שמיים ועלה היא הולכת פעם בשבוע לבית הכנסת להתפלל. טוב, אז בהחלט חלום מצמרר, והנה התשובה מהמקובל הרב יצחק בצרי. אני לא יודע אם נספיק אולי לעסוק בעוד חלום אחד הרב, אבל טוב, ננסה ככל שיותיר לנו הזמן עד כמה שאפשר. כותבת לנו צופה, חלמתי לפני כשנה פעמיים חלום על סבתא שלי זיכרונה לברכה, חלום שדומה זה לזה. חלמתי שבאנו כולנו לבית שלה ופתאום ראינו אותה באה אחרי שנפטרה. היא נכנסה לשירותים, לא היה שם דלת והיא הייתה ממש עצובה. ניסיתי לעזור לה ולא הצלחתי לשמח אותה בשום דרך, ואף אחד לא התייחס אליה חוץ ממני. התעוררתי בהרגשה רעה ועצובה. את החלום השני אני לא זוכרת ממש, אלא את ההרגשה הזהה כשקמתי. מה שכן, גם שם היא הייתה בשירותים. מה אומר החלום הזה, אם יש לו משמעות? חלום של נפטרים עצובים זה סימן לא טוב, סימן שמצער. וחלום כזה צריך לעשות תיקון לנפטרים. אנחנו עושים כל שנה ביום ההילולה של הסבא קדישא המקובל אל הקיר רבי יהודה פתיה, תיקון לנפטרים. אנחנו עושים פעמיים בשנה, ערב ראש חודש ניסן ובחו זין באב. השנה גם אנחנו נעשה בעזרת השם תיקון נפטרים בישיבת המקובלים. תיקון הזה תיקון שרבי דפתיה כותב, שאחרי שעושים את התיקון הזה הנפטר בא בחלום, ואם הוא בא בפנים שמחות סימן שהוא נכנס לגן עדן, ואם הוא שוב עצוב סימן שהוא בצער עוד, וצריכים להמשיך לעשות את התיקונים. היא תגיד אולי הסבתא הזאת הייתה צדיקה. אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא. זאת אומרת, תמיד אנחנו צריכים עוד ועוד דברים דחיפות כדי לעזור. הגמרא מספרת על רבן יוחנן בן זכאי, שלפני שהוא נפטר ראו את תלמידיו שהוא בוכה. שאלו את תלמידיו, רבנו, פטיש הימיני, עמוד החזק, איך אתה בוכה? אמר להם, כל ימיי, אני לא יודע אם אני אכריז אותי גדר, איפה אני יודע, כל ימיי שצר. שתי דרכים שמובילות, כן. שתי דרכות שמובילות. הגמרא אומרת, עד שבא חזקיהו מלך יהודה ואמר לו, בואו ותתקינו כיסא בשביל חזקיהו המלך שהגיע, ואז אמר לו תהיה חזק, תדאג, ואז הוא נרגע.
זאת אומרת, יוחנן, רבי יוחנן, רבי יוחנן זכאי, יושב ובוכה להשם, מתפלל להשם, הוא לא יודע אם ברגעים האחרונים הוא ייכנס לגן עדן או לא, עד שבאים לו מהשמיים, ואז הוא יכול להיפטר מתוך חיוך. אז מה אנחנו נענה? ודאי שאנחנו זקוקים לתיקון נפטרים, וברוך השם שזכינו בדור שלנו, שהסבא קדישה התגלה בדור שעבר, והדור שלנו ברוך השם, אבי מורי, שישם איתנו אריכות ימים ושנים, זכה להנהיג בכל עם ישראל את התיקון נפטרים. הוא הראשון שעשה את התיקון נפטרים לפני 30 שנה. אני זוכר שהוא יצא עם התיקון נפטרים, התקשרו אל אבי מורי רבנים, אמרו לו, כבוד הרב, מאיפה אתה מביא את המושג הזה, תיקון נפטרים? מה זה תיקון נפטרים? אמר להם, אני לא מביא את זה, זה היה בהמתחה של הסבא קדישה שלי, שהוא חיבר את הספר תיקון נפטרים, והוא כתב איך לעשות, איך לתקן את הנשמה של האדם. וכל מה שאני עושה זה ממנו. ואחר כך אנשים באמת ראו שעושים את התיקון נפטרים, ראו שהנפטר לא בחלום. אנחנו עושים את זה כל שנה ושנה. בישיבת השלום בירושלים, מחוף תרקימוני אחד, ביום ההילולה של הסבא, המקובל רבי יהודה פתיא עליו השלום, זכותו יגן עלינו אמן. אז כדאי להגיע בעצמכם לתיקון נפטרים, ומי שרוצה למסור שמות לתיקון עצמם, שהאבי מורי יערוך לו את התיקון, יכול להתקשר לישיבת השלום בירושלים. 02-591-4444. אנחנו ממש מתקרבים לקראת סיומה של התוכנית, ואנחנו היום עסקנו בהרבה מאוד נושאים, עסקנו גם בנושא של היציאה מהאבלות ומאידך הכניסה לימים, הימים הטובים שעליהם אמרו חכמים, לא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב. ועל כאן אנחנו מסיימים את התוכנית שלנו. רק נזכיר לכם הצופים, אתם יכולים להמשיך ולשלוח לנו את החלומות שלכם, החלומות המעניינים, אנחנו נפתור אותם כאן בעזרת השם לטובה על ידי המקובל הרב יצחק בצרי. נזכיר לכם גם שאת המקובל הרב יצחק בצרי תוכלו להזמין לחוגי בית, לכנסים, לכל מקום שאתם רוצים להתחזק ולחזק. מספר הטלפון שאליו אתם פונים 073-222-1240, 073-222-1240. זה הזמן שלנו לומר תודה רבה לכל הצוות הנפלא שהיה כאן איתנו היום, עוז כהן, רמי אשר, תודה רבה לדוד יוסף דוד חניה, תודה רבה ליעקב סלם, תודה רבה למקובל הרב יצחק בצרי, תודה רבה לכבוד הרב. תודה רבה רב ניר, ושיהיה בעזרת השם חג שמח, נו קורא. חג שמח, ט"ו באב שמח, בהחלט. חג שמח, שיהיה רק שמחות, ושיהיה הרבה חתונות, ושאני חייב לעשות לפני שאני מסיימים, בשונה מכל תוכנית, מי שברך לכל הרווקים הרווקות. וואה, אז היום יש לנו את הזכות, הרב יעשה את מי שברך. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד ושלמה, זכות אבותיי הקדושים, מרן, הבן ישחי הקדוש, והסבא רבי דפתיא, והסבא רבי סלמן מוצף, ייבדל לחיים ארוכים, אבי מורי וברך את כל הרווקים והרווקות והפנויים והפנויות, שבורא עולם יזכה אותם השנה, לזכות לבנות בתים נאמנים בישראל. אמן. שכל אחד ימצא את הבן זוג, כל בחור ימצא את הבן זוג שלו, וכל בחורה ימצא את הבן זוג שלה, ולכל אחד יהיה לפחות 12 ילדים. אמן. שפע, ברכה, פרנסה, עושר וכבוד, חיים ארוכים והרבה סימן טוב ומזל טוב לכולם, אמן ואמן. אמן ואמן, ברוך השם, אז זכינו גם להתברך. נאחל לכם ט"ו באב שמח, אנחנו נשוב ונשתמע ונתראה בעזרת השם בתוכנית הבאה, אמצע היום, עד אז תשנו טוב ותחלמו טוב.